עם אישור חוק הסביבה החופית ב-2004, נראה שהמאבק נגד בנייה על חופי הים תם ונשלם, אך פרצה בחוק עדיין מאפשרת ליזמים להציב מפלצות בטון על רצועת החוף. דרך הפרצה הזאת עוברים מגדלים, כמו מה שאנחנו רואים פה מאחורינו, כמו כפר הנופש בפלמחים הוא עבר דרך הפרצה הזאת, כפר הנופש בבצת, 10 מגדלים שרוצים להרים בחוף אכזיב, שזה אחד מזכויות החמדה של המדינה שלנו, עוברים דרך הפרצה הזאת. את הפרצה הזאת, שנקרא לה תוכניות ישנות, נצטרך לסגור. דרך הפרצה הזאת יכולות לעבור כל תוכנית, הזויה ככל שתהיה, שקיבלה אישור לפני חוק החופים, לפני 2004, גם אם זה היה ב-68. בתחילת חודש יוני תובא הצעה לתיקון החוק לדיון בכנסת. פעילי הפורום הישראלי לשמירה על החופים מזמינים את הציבור הישראלי לקחת חלק במאבק ולחתום על העצומה לסגירת הפרצה בחוק.